לבקש מהמלצרים בבקשה. שמעון היקר, היום אתה חוגג יובל שנים, וזה אירוע שדורש כמה מילים. יובל היא תקופה ארוכה שאצלך הייתה מלאה בעשייה ברוכה. הבאנו לעולם 3 ילדים נהדרים שלך הרבה נחת גורמים. משמשת עליהם דוגמה ומופת, סמל להערכה והערצה באמת. בעבודה עשית חיל במשך השנים והגעת להרבה הישגים מרשימים. מסירות ועבודה קשה הם חלק ממך, זאת יאמר כל מי שעבד ועובד לצלך. גם את הלימודים לא זנחת, ותארים אקדמיים כתבת. אתה בן אדם חכם ומלא חוכמת חיים, בעל לב רחב וחם שתמיד אוהב לעזור לכולם. אתה אוזן קשבת להמון אנשים שאת עצתך תמיד מקבלים. אתה תמיד מבין במה מדובר ויודע תמיד לומר את המילים הכי מתאימות שאפשר. יודעת אני ויודעים ילדינו שעליך תמיד נוכל לסמוך, כי תמיד תהיה שם לצידנו ובשבילנו. השנה נחגוג 25 שנות נישואים, ומאחלת לנו שנדע רק ימים מאושרים, שנזכה יחד לחתן את ילדינו וליהנות מנכדינו. ולסיום, קצת פילוסופיה שהיא מנת חלקך. 3 סוגים של בני אדם יש בעולם, אלה שגורמים לדברים להתרחש, אלה שמתבוננים במה שמתרחש, ואלה שתוהים מה יתרחש. חייך הם לגרום לדברים להתרחש. קח את הכוח לבחור את שברצונך לעשות, קח את הכוח לאהוב בחיים את שברצונך לאהוב, קח את הכוח לעשות את חייך בריאים ומאושרים. אז שפע ברכות ואיחולים ממגיעך לגיל 50, שיהיה לך יום הולדת שמח ומושלם, אוהבת אותך הכי בעולם. איפה מחיאות הכפיים? אז זה הזמן לקבל את הילדים האהובים, אביב ודניאל ואופק הקטן. אבא. וואו. טוב, אז היום אתה חוגג את היום הולדת 50 שלך, בערך קצת באיחור, אבל עדיין זה שווה כל רגע שחיכית כל דקה מהתאריך עצמו. אז ככה, 50 שנים של עשייה, בנייה, יצירה, אנו, שלושתנו פה, ילדיך, מאחלים לך המון מזל טוב, שתזכה לשנים מאושרות בחייך, אבל בעיקר אומרים לך תודה. תודה על הפעמים שבאת לעזור בלי להגיד מילה, שסלחת כשביקשנו מחילה, שנתת תשובה לשאלה, שעזרת להגשים משאלה, שהעלית חיוך על פנינו, שעזרת לנגב את דמעותינו, שהראית לנו שטעינו, שידעת לשבח כשצדקנו, שנתת לנו כלים להתמודד עם בעיות, שגוננת עלינו מצרות לא רצויות, שהיית דוגמה אישית לכולנו, ובזכותך הגענו ליעדינו. אז תמשיך להיות אותו אבא מדהים שלא אין שום תחליף, ואותו כולם לא היו רוצים להחליף בהמון אהבה, הערכה והערצה, אביב, דניאל ואופק. איפה מחיאות הכפיים לילדים? אז יש לנו עוד נואמים? אז כל מי שנואם מוזמן להגיע אלינו. ומזכירת למקרר. אז קבוצת הנואמות, מיקרופון אליכם. זה תשאיר שם. רגע, ישנם עוד ברכות של האחיות שרוצות לברך, אבל לפני, אני רק רוצה קודם כל לומר תודה לכל המשתתפים כאן. תודה מקרב לב לכל מי שעזר להפיק את הערב הזה מאחורי הקלעים. ללירן, אתה שומע? על הכנת המצגת הנפלאה ועל ההפקה. ליובל,
על שיתוף הפעולה וקיצור הנסיעה של שמעון לחו"ל, שהוא לא יודע מזה. ליפה על העזרה וששיגעתי אותך. לחני על קניית האביזרים, תכף נראה. לעליזה וסיגי גם השותפות מאחורי הקלעים. לחיים, איציק ויוסי, תודה על העזרה, על כל האירוע, על העזרה מאחורה. לילדיי המקסימים, ובקיצור, תודה לכל האורחים, תודה שהגעתם. ונריב כהפקות. לא להביא. חני, תסתכלו לכאן, תסתכלו אליי. אם אפשר להתקרב למיקרופון? תודה. לאחי היקר, כששרו איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא, אנחנו די בטוחים שאליך הם התכוונו. יש בך את כל מה שרק אפשר לבקש, למען המשפחה שלך תצעד במים ובאש. לפני 25 שנה, עם רבקה התחתנת, ובצדק עליה לא ויתרת. אתה אח מושלם ואבא מדהים, לאביב דניאל ואופק המקסימים. עם תארים מרשימים ויד על הדופק, לימדת אותנו להרחיק עד קו האופק. אתה מורה דרך וגם מדריך לחיים, המסמל עבורנו דוגמה ומופת בכל רגע ועת. ימי הולדת מעולם לא שכחת, וברכות מכל הלב לנו כתבת. יש בך אהבה ונאמנות לכל האנשים, ולעולם אינך מתלונן על קשיים. אז במה מברכים בן אדם כה מושלם, שיש לו כבר את כל התכונות הטובות בעולם? שביתך יהיה איתן וחזק, שבריאות טובה תלווה אותך ואת אהוביך, שיהיו שנותיך הבאות כמו החולפות ואף יותר טובות. והמון הערכה, אהבה ומזל טוב ממשפחת דהן, יפה שמעון לילדים. איפה מחיאות כפיים למשפחת דהן? אז זה מזכירת למקרר עם משפחת דהן? נאום הבא, בבקשה. שמעון אחי היקר, מה נאמר ומה נדבר? קטולנו מלהתפאר. הלוואי ולהישגיך היינו מגיעים. לפחות זכינו באח כמוך מדהים. מיוחד במנך עם הרבה איכויות. מלא מרץ תמיד, מוצא סיבה לשמוח. בעבודה עשית חי עם השנים, וכך הגעת להישגים מרשימים. גם על הלימודים לא ויתרת, ותארים אקדמיים כתבת. ועל כך אנו גאים בך מאוד. היום אנו חוגגים את יום הולדתך 50, ולכן לך אנו מאחלים. שתישאר צעיר בנפש, שלעולם לא תזקין אלא רק תתבגר. שתהיה מאושר עד בלי די, שהקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאלותיך, ויגשים את כל חלומותיך. ותזכור, תמיד ואל תשכח לעולם, שאנו אחיך אוהבים אותך הכי בעולם. אז תמשיך להיות אח כזה מיוחד, ותדע שכמוך יש רק אחד. אז ברכה הבאה בבקשה. עכשיו תהיה ברכה ברוח הקודש. תכין משהו מראש. בסדר, אני תקול. לשמעון אחי המקסים, ישבתי וחשבתי מה אכתוב לכבוד יום הולדתו של אחי הבכור. אולי ברכות ואיחולים בחרוזים, ואולי צרור של איחולים מרוכזים. ובסוף החלטתי לכתוב במילים שלי, מילים היוצאות הישר מתוך ליבי. אתה אחי היקר לי מכולם, אותך אוהבת אחי בעולם. ביום זה אני רוצה לשלוח לך ברכות לעוד שנים רבות של הצלחות. שנים של הנאה מעיסוק במלאכה, שתזכה בכל מעשיך לראות רק פריחה. מי ייתן ותזכה לשפע של נחת, מהבנים המוכשרים וגם מהבת המוצלחת. שתזכה לעוד שנים רבות ונפלאות של זוגיות, ותלכו יחד בשבילים של יצירתיות. הלוואי שתמיד תזכה לראות רק אור, ואת החיים תראה בשפע של הומור. שתזכה לקבל רק שפע של טוב, מכל מי שעמך ואליך קרוב. ואם שכחתי פה במחילה משהו לאחל, הרשה אותו בשמי לעצמך לאחל. אוהבת אותך הרבה, אחותך עליזה. יש עוד ברכות? אז נבקש מכולם בבקשה לשבת.
המשפחה האהובה דאגה למצגת. זיגי ויורם. הנה נאום ספונטני. שמי יובל, אני קודם כל חבר, ואני רוצה לומר כמה מילים על שמעון בעבודה. אתם מכירים את שמעון פה במשפחה, כל מה שנאמר פה הוא מדויק להפליא. שמעון בעבודה, קודם כל יש לו לב כזה ענק בכל תחום, אפילו השוודים מתים על המרוקאי הזה, וכל דבר שהוא עושה, הוא עושה אותו כמו שצריך, מאלף עד תף. עובד הרבה עם מקצוען, מי שככה לא מכיר, מקצוען ברמות הגבוהות ביותר, מאוד מוערך, ולי תענוג לעבוד איתו. אנחנו עובדים כבר כמה שנים טובות, ואיך שרבקה התקשרה אליי, טיק-טק, התארגנו, וכבוד גדול לנו להיות פה. שיהיה הרבה מזל טוב. אז תודה רבה לנציג החברים והעבודה. אוקיי, אז זה הזמן לבקש מכולם לתפוס מקומות, לבקש להמם את האורות.